תסתכלי עליי, תסתכלי עליי. He heard about the Incas. He arrived into Peru. Hello friends. תגידו שלום לאלחנדרו. אלחנדרו, say hello to all my friends, to all my friends that see me in the blog, my blog. אנחנו יותר מ8 שעות. אנחנו יותר מ8 שעות. עשינו, טיפסנו עד לשם. תראו איפה היינו. אלחנדרו. לשתף. ככה יפה, קבויה. בנוסף לזה גם הביאו לנו שערות של אלפקות. לא מספיק יכולה, יפות. ראה, זוהמה. זוהמה. זה חוויות? זה חוויות? זה חמרות. הוא סופגות תרבות כרגע. סופגות תרבות ובעיקר ריחות לשיער. אנשים פשוט משפריצים ברחוב אחד על השני. זה מעין חג שבועות פה. תראו! הם מלמדים את אנשי הרפואה שלי שמטפלים בעברית. זה נחמד, היא מלטפת אותי. היד שלי מורדת בי עם כל האינפוזיות שדחפתי ביומיים האחרונים. חוויות. פיצוץ אוכלוסין, שוטר עצר נהג ברכב, הוא בטלפון, הוא בשלו. לא מספיק, אין לו רישיון נהיגה. היה רישיון נהיגה, הוא מסתכל אחורה כל הדרך, מתכתב וגם השוטר נמצא איתו. מה יש לך לומר על זה, נועה? הזיה. הזיה.